רגע, מה את רוצה להגיד? קודם כל צריך להיות ברור לך מה את רוצה להגיד. את רוצה להגיד לו ש... מה את רוצה להגיד לו דומה? שיכבד אותך. כן. מה הוא רוצה? לזלזל לך. נכון. אוקיי. את צריכה לקחת את הרעיון שאומר תכבד אותי. כן. לעטוף את זה ברעיון שאומר תזלזל בי. תגיד לו כך, תזלזל בי, ואז אם הוא יזלזל בי, אנחנו בכלל לכבד אותך. בוא נעשה את זה. אתה מדבר, אני... קודם כל זה, ואם לא, אין דרך, כי תהיה התנגדות. אם תגידי לו ישר מה אתה רוצה, הוא רוצה הפוך. נכון. לכן אני מביאה את זה כשאלה. עכשיו, בוא נעשה... הדרך מצליחי... בוא נעשה דוגמה. בוא נדגים את זה. אם הוא עצב אליי. עצב אליי. אין אפשרות, עבוד לך. תני להסביר את השכל. איך לוקחים רעיון ועוטפים אותו ברעיון אחר, בפרט שהרעיון האחר הוא הפוך מרעיון שאתה רוצה להגיד. איך עושים כזה דבר? אז מה שצריך לעשות, אז ככה, בצורות החיצוניות, שני הרעיונות הם מנוגדים, זו אותו סכמה. בצורה החיצונית, תכבד אותי, תזלזל בי, זה הפוך. הוא רוצה לזלזל בך, את רוצה שהוא יכבד אותך. שתי צורות הפוכות, אין אפשרות לעטוף אחת עם השנייה. עכשיו, איך עוטפים משהו בהיפוך שלו? מה עושים כשיש ניגוד? נכנסים לפנימה, ובפנימה הם אחד. את צריכה לקחת את הרעיון שאומר תכבד אותי, את הרעיון שאומר תזלזל בי נגיד, או נגיד, אני רוצה שתכבד אותי והוא רוצה לזלזל בך, נגיד, ולנסות למצוא ביניהם איזה שורש, איזה משהו, שבעצם תוכלי להגיד לו דבר אחד באמצעות שמעת לו את ההפך. לדוגמה, נגיד במקרה שלך, מה את רוצה ספציפית? איזה מסר את רוצה להעביר לבן אדם? מסר שאומר? תכבד אותי, זאת אומרת... זאת האמת? זה המסר שאת רוצה? כן. אוקיי, עכשיו את רוצה, תכבד, עכשיו תסתכלי. המסר תכבד אותי הוא מסר מורכב. זאת אומרת, יש אל תזלזל בי ויש תכבד אותי. זה שניים שונים. הרבה יותר קל לגרום למישהו לא לזלזל בך מאשר לגרום למישהו לכבד אותך. אוקיי, בוא נתחיל מהפשוט יותר. לא, כי אני הרבה בעצם מעלים את הרף. זה לא רק על לזלזל בי, זה גם תכבד אותי. מדינה. אבל אז בואו נלך, תהי מודע, אפשר, כל דבר אפשר, אבל יש תהי מודע שזה יותר מורכב. אל תזלזל בי, אוקיי, אל תזלזל בי, אוקיי. עכשיו, מה הוא חושב, מה הוא רוצה? כבוד זה לא יותר זלזול? לא, יש, תכבד אותי זה באופן פוזיטיבי, ואל תזלזל בי זה כאילו, אם אתה הולך לזלזל בי, אז אל תדבר איתי. יש, אני מבקש שתכבד אותי, ויש, אתה לא חייב לכבד אותי. אבל אם אתה לא מוכן לכבד אותי, אז אל תדבר איתי, אל תזלזל. אז זה כאילו, זה יותר נמוך. רק יותר נמוך. זאת אומרת, יכול להם לזלזל בלב, אבל אל תבטא את זה. יש, אני רוצה שתכבד אותי. שזה רף, איך אני אכבד אותך? יש, תקשיב. לא אכפת לי, מבחינתי, אל תכבד אותי, רק אל תזלזל לי. לא, בלב שעשה מה שהוא רוצה. כן, כי בפנימי, כשלהפסיק לזלזל, זה להתחיל לכבד. יש, אני מבקש שתשמור על השקט, ויש, אל תעשה פה רעש. מבחינתי, אתה לא רוצה לעשות שקט, אל תעשה שקט, רק אל תהיה פה. לא, זה שונה. יש, אני רוצה שתאהב אותי, ויש, אני לא רוצה שתשנא אותי. השניים שונים. יש, בוא נעשה שלום של שלום, מה שנקרא חם, ויש, רק בוא נעשה הפסקת אש. שניים שונים. הרבה יותר קל להשיג הפסקת אש, מאשר לעשות שלום פוזיטיבי. אוקיי, אז מה את רוצה? שהוא לא יזלזל בך. תראה, מבחינה, זאת אומרת, עכשיו קופץ לי שאני רוצה את הרף הגבוה. אני לא יודעת מה להתחיל. בוא נבדוק. אוקיי, אז את רוצה שלפחות שלא יזלזל בך, ושעדיף מאוד שיהיה איתך בקשר ושיכבד אותך. כן. אוקיי, נחמד מאוד שאת רוצה. אוקיי, מה הוא רוצה? אוקיי, יש לנו... אני בצד השני שבעצם רוצה לזלזל ולעשות... ריכוז. האם הוא רוצה לזלזל או שהוא לא רוצה לכבד? או שהוא מזלזל, מה את חושב? הוא רוצה לזלזל, הוא אומר, אני רוצה לזלזל? כאילו, הוא ב... זה מסר בלי מילים, נאמר, סתם, נותן את הסיטואציה. יש, אני לא מוכן לכבד. אני נתקלת באנשים... יש, אני רוצה לזלזל. אני נתקלת באנשים, שאני חווה שהם רוצים לזלזל. רצון לזלזל, במכוון. הם מזלזלים או רוצים לזלזל? זה שני דברים שונים. הם מזלזלים וגם הם רוצים לזלזל והפעולה... אז דעת מה פירוש רוצה לזלזל, פירושו קם הבוקר ואומר איך אני יכול לפגוע בו. נכון. אוקיי, זה מה שאת חושבת? כן. אוקיי. אני מדברת על אנשים, אני רוצה לפתור את משהו מסוים. אוקיי, שאת חושבת שהבן אדם רוצה לזלזל בך. נכון. כאילו במובן של אומר איך אני יכול לזלזל בך. נכון. אוקיי. כאילו הוא מודע לגמרי שהוא רוצה לזה. כן, בדיוק. לא, הוא אמר משהו אחר.
הוא אמר שאת חושבת... אני חושבת. שהם רוצים להזמין. אז את חושבת, זה לא מה שהם רוצים... לא, רגע, רגע, ברור. מי אמרתי את הכל? לפי החשיבה שלנו. לפי החשיבה שלי, זה אני מודעת. אז את חושבת. לא, לא, די. אוקיי, התשובה שלו אומרת, אל תחשבי את זה. אוקיי, ואם הוא מזלזל בך, אל תחשבי שהוא מזלזל בך, ובזה תודה רבה. לא, אבל זה לא מה שהיא אמרה, וזה גם לא מה שאתה... יכולת לחסוך את זה יותר פשוט, להגיד לה, אל תחשבי שאת רוצה שהוא לא יזלזל בך. נכון. בראשון כבר, מה את רוצה שהוא לא יזלזל בך? את רק חושבת שאת לא רוצה שהוא יזלזל בך, אל תחשבי את זה פתרנו. בואי נתקדם, אוקיי. את טוענת שיש מולך בן אדם שאת חושבת זה לא שהוא מזלזל בך, זה לא שהוא לא מכבד אותך, זה לא שהוא רוצה בזה. הוא רוצה לזלזל בך. זה מה שאת טוענת. ואת מה זה רוצה לזלזל בך? שהוא כאילו מחפש, כאילו הוא נהנה מזה שהוא מזלזל בך. זה לא שאם הוא פוגש אותך, רגע, רגע, אני אחדד. זה לא שאם הוא פוגש אותך, הוא מדבר איתך, אז הוא מזלזל בך. זה כאילו, אם הוא לא זלזל לך באותו יום, אומר, אז זהו, הלך היום. איפה, איפה, אני חייב לזלזל בך, לדבר איתך לזלזל בך. אתה יכול לחדד את זה עוד יותר? מה זה שהוא רוצה לזלזל? רוצה לזלזל זה באופן פוזיטיבי, הוא מתמלא ברמה הרגשית כשהוא מזלזל בזה. מה הוא עושה? תכף נתח. אני עכשיו רוצה לזלזל בלך, מה אני צריך לעשות בשביל זה? מה זה נקרא זלזול? לא, מה זה זלזול? לא, אבל זה הכל בתפיסה שלך. לא, אם אתה מחדד, אתה אמרת שבהתחלה שדיברנו, שאתה רוצה לפתור בעיה, אתה צריך להגדיר מה זה א', מה זה ב', מה זה ג'. אתה אומר לזלזל, מה זה הפעולה? אני זלזל. כשאתה רוצה לפתור בעיה שלך, אתה צריך להגדיר עבור עצמך, מה זה עבור עצמך. אני אשאל אותה, מה זה עבורה? אני לא צריך להסביר אותה. היא צריכה להסביר מה זה עבורה לזלזל, מה זה רוצה לזלזל, למה הוא רוצה... עכשיו תסתכלי. אוקיי, עכשיו הוא, את טוענת, נמצא בקצה. אני רוצה להגיד שהמקרה שהבאתי, זה... רק מקרה. זה לא כל... לא, זה הרבה מקרים. רק דוגמה. לא, זה דוגמה להרבה מקרים שפשוט קרו מקרים. תלמידים וכו'. כן, כן. הסגרתי את עצמך. לא משנה, בוא נתקדם קדימה, הלאה. תגיד לי על מה מדברת באמת. היא מדברת על נון, על שין. על הקצה של יוד. יש לה יוד צ'ופצ'יק על הנקודה היא מדברת. לא, אני מצחיק למה, כי ברגע שהיא... מה, היא הוסיפה את זה? הרגשתי שהיא... שהיא מכתירה משהו. מה יצא להגיד את זה? טוב, עכשיו, בוא נבדוק. את אומרת, את טוענת שאת, יש עוד מישהו שהוא רוצה לזלזל. מה זאת אומרת רוצה לזלזל? זאת אומרת, הוא נהנה מלזלזל, ואם הוא לא יזלזל, הוא ירגיש חיסרון. כאילו, רע לו אם הוא לא יזלזל בך, ואם הוא זלזל בך, זה עושה לו טוב. אוקיי, מה את רוצה? שזה יהיה הפוך. בבקשה, את אומרת שאת רוצה בכלל הפוך, שהוא ירצה לכבד אותך, ואם זה זה לך שזה עשה נורא. אוקיי, אז איך עושים? לכאורה, שני הפכים. נכנסים לשורשים. אחד מהם צריך לזעזע. או שלא תרצי שהוא יכבד אותך, או שהוא ירצה לזלזל בך. אז בוא נתחיל מלמה את חושבת שהוא רוצה לזלזל. את אומרת שהוא רוצה לזלזל בך. למה את חושבת שהוא רוצה לזלזל בך? כי זה גורם לו תענוג. נאמר. ולמה את חושבת שזה גורם לו תענוג? בתת-מודע. לא בתת-מודע, תקשיבי, תקשיבי. פה, עכשיו את צריכה לתת תשובות ברורות. אוקיי. למה את חושבת שהוא רוצה לזלזל בך? למה? נקמה. אוקיי, דוגמה, נגיד נקמה. אוקיי, בואי נחשוב בהיגיון. את אומרת, את טוענת ש-X רוצה לזלזל בך, את חובה שהוא רוצה לזלזל בך, מתוך... נקמה. נקמה. עכשיו בוא נשאל, האם נקמה מחייבת את זה שהוא ירצה לזלזל בך? כן. למה? אם הייתה יותר חכמה, הייתה אומרת אני חושבת שכן. כן, אוקיי. לא משנה, תתקדמי קדימה, הלאה, רק שימי לב. אתה מזלזל בך? כן. כן, זה גם... אני לא מפחד ממך, אתה מה שתגיד, אני אומר, קדוש. נכון, אנחנו ביד אחד. אני מאוד מבין. טוב, למה את חושבת שהוא רוצה לזלזל בך? אמרת בגלל נקמה. האם נקמה מחייבת את זה שהוא ירצה לזלזל בך? אני חושבת שכן. למה? בואי נחשוב את ההיגיון. יש אפשרות כזאת. זאת אחת האפשרויות. אז זה לא מחייב. לא מחייב. מה נשאלתי? את אמרת, הוא רוצה לזלזל בך. למה את חושבת שהוא רוצה לזלזל בך? נכון, אוקיי.
אז תעני לי תשובה לשאלה, למה את חושבת שהוא רוצה לזלזל בזה? אני חושבת ש... יש שם, יש רצון לנקמה. ואז? ואז. נקמה מסתדרת עם... נקמה מסתדרת עם... איך, אז, איך זה שהוא מזלזל בך ממלא אצלו את הרצון לנקמה? נכון. איך זה שהוא מזלזל בך זה ממלא אצלו את הרצון לנקמה? פגיעה. פגיעה. זאת אומרת, זה פוגע. זה כאילו פוגע. אוקיי. זו סיטואציה של פגיעה. הבנתי, זאת אומרת, הוא רוצה לנקום בך, את חושבת שהוא רוצה לנקום בך, אוקיי? וכדי לנקום בך הוא בעצם פוגע בך באמצעות זלזול. זאת אומרת, שהוא לא רוצה לזלזל בך, הוא רוצה לנקום בך. המהות של הוא רוצה לזלזל, זה הוא רוצה לנקום. אוקיי, רוצה לנקום בך. עכשיו, למה... אז קודם כל... בסדר, רגע, שנייה, שנייה. אז קודם כל, במקום, יש מישהו שרוצה לזלזל בי, יש מישהו שרוצה לנקום בי, והוא נוקם בי גם על ידי זה שהוא מזלזל בי. כן. זה יותר מדויק. אוקיי, עכשיו... זה לא רק השערה, זה מבוסס על השערה. הכל לפי השערות...